שלום כולם, איזה כיף להיות פה חזרה. אני ניה פיילר וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-12 בדצמבר 2020. מה שלומכם, איך אתם הייתם? אני יודעת את ההפסקה של חודש. תשמעו, עם כל מה שאני עוברת זה לא קל, ויכול להיות שיהיו עוד הפסקות, אבל אני לא עוזבת אתכם, אני פה כדי להישאר, ואני לא מתכוננת למות בקרוב, ויש לי המון חדשות טובות גם כן. אז שאני לא אשכח באמת, נתחיל בחדשות. קודם כל, היום בסרטון אני הולכת, חיכיתי לכם, יש לי פה הורמונים, ואחרי תקופה מאוד ארוכה, אחרי רומן מדהים שהיה לי עם כמה מבחינות בבנק הזרע, שעכשיו היהודים שלי על הקרח, אני יכולה להתחיל לקחת הורמונים. רציתי לקחת את הפעם הראשונה פה איתכם. זה אנחנו נעשה עוד מעט. רציתי כמובן לדבר על השבוע מבחינה אסטרולוגית, ורציתי גם לעדכן אתכם בעוד שני דברים חשובים שקרו. נתחיל בזה. ביוני השנה, בסרטונים שלי, בעצם לאחר שכמה תלמידות לאסטרולוגיה יצאו כנגד אחד מהאסטרולוגים הכי מפורסמים בעולם, בתואנות ש... הוא ניהל איתם יחסים מיניים לא פוגעניים ולא אתיים. אז אני בסרטונים שלי חשפתי את זה שלפני 20 שנה אחד מהאסטרולוגים הכי גדולים בעולם, לא אותו אסטרולוג, עשה לי בדיוק אותו דבר, וזה יצר המון עדים. אבל מיוני לא שמעתי על זה. באותו יומיים ביוני כשהסרטון יצא, הצלחנו סוף כל סוף לשים את הידיים על עבריין מין שהתחזה לאסטרולוג, והמון שנים בקהילה האסטרולוגית המקצועית ניסינו לתפוס את הבן אדם הזה. בעזרת צוות של הצינור הצלחנו לעשות את זה. ושני הדברים האלה קרו באותו זמן, וזה מאוד שימח אותי. ומיוני היה שקט. יום ראשון הקרוב הצינור משדרים את הכתבה על זה שהתחזה לאסטרולוג. אני מציע לכולכם לצפות בזה. כתבה של אמיר סאון, יופי של עבודה הוא עשה, ואמיר סאון הצליח למנוע פגיעה בעשרות נשים נוספות, מה שמשטרת ישראל באוזלת ידה לא הצליחה לעשות. כי למשך שנים הבן אדם הזה פעל והתחזה לאסטרולוג ופגע בנשים. אז ביום ראשון הקרוב משודרת הכתבה בצינור, מציעה לכולכם לראות את זה. ובאופן מופלא, אחד הארגונים האסטרולוגים הגדולים בעולם הזמין להרצאה את האסטרולוג השני הגדול, זה שהתנהג אליי בצורה מינית לא אתית לפני 20 שנה, וקם קול צעקה, איך נותנים לו בכלל, איך מזמינים אותו לדבר, אם ככה הוא מתנהג עם בחורים צעירים, דאז, הוא מבוגר ממני ב-33 שנה, וכתוצאה מזה, העיפו אותו. ביטלו לו את ההזמנה. ביטלו לו את ההרצאה. ועוד פעם, שני הדברים האלה קרו במשותף. גברים פוגעניים שמקבלים, שלא נבחן ושלא נגיע לכדי ניסיון, אבל שמקבלים את מה שמגיע להם. אז זה מאוד משמח. קודם כל שהעולם שלנו הולך ונהיה יותר טוב. אני גדלתי עם אבא מאוד פוגעני, עד היום הוא מנסה להיות פוגעני כלפיי וכלפי אמא שלי, ואני מתאר את שאר האנשים בחיים שלו. וצריך לדעת שאחד הצעדים הכי חשובים לריפוי הוא להפסיק לקבל חרה מאנשים אחרים, שיהיה לנו מספיק אכפת מעצמנו וממי שמסביבנו, ומי שמקבל דוגמה מאיתנו, מהילדים שלנו, מהסובבים אותנו, ובמיוחד מעצמנו, כדי שנפסיק לקבל את החרא הזה מאחרים, וכמובן שלא ניתן אותו לאחרים גם כן, שנזכור איך זה להיות בצד שלהם, וכל פעם שאנחנו פוגשים בחרא של עצמנו, נלמד לזהות שזה חרא, ולטפל בו, ולא לחשוב שאנחנו מושלמות. וזה מאבק יומיומי. ואיזה כיף שניתנה לנו הזכות לעשות אותו. אז בואו נדבר באמת על השבוע הזה מבחינה אסטרולוגית,
יש לי פה גם את האנדרוקור ואת האסטרוגן. אלה מדבקות שנותנות הורמון נשי בתוך הגוף, צריך להדביק אותם מעל התחת. לא חשבתי איך אני אראה לכם את זה במצלמה, אבל נראה. וזה האנדרוקור, זה חוסם טסטוסטרון, ככה שלא יהיה לי הורמונים גבריים יותר. בקיצור, להתראות מאדים, שלום נוגה, להתראות מרס, שלום ונוס. טוב, יום חמישי, שבת, יום קצת קופצני אבל בסך הכל נחמד. יום ראשון, יש לנו משולש בין ונוס, כוכב מערכות היחסים, הסיפוק והערך, לבין נפטון. זה זמן עם הרבה רומנטיקה, הרבה אשליות, נאיביות. יכול להיות רצון פשוט ליהנות, להתענג, לשכוח, להירגע. כלומר, הצורך פה ברגיעה ושחרור הוא גדול. הוא גדול בשמיים באופן כללי עם כל המזלות שנכנסים לקשת. יותר לשחרור, פחות לרגיעה. ואנחנו צריכות מאוד לשים לב עכשיו. יש כל כך הרבה אנרגיה משתנה בשמיים, שזה כמו שדה קוצים יבש בשביל הגל השלישי של הקורונה. ואנחנו ידענו כבר לפני הרבה שנים שהמעברים הכוכביים של 2020 יבואו בשלושה גלים. ינואר עד מרץ, יוני-יולי, ונובמבר עד סוף ינואר, שזה בדיוק הגל השלישי שאנחנו נמצאות בו עכשיו, וצריך לשים לב ולהיזהר. אז הזמן הזה הוא זמן שמצד אחד הוא נהדר להשראה, הוא נהדר לדמיון, הוא נהדר ליצירה, הוא נהדר ליציאה לטבע ולהתחברות חזרה לחושים ולחושניות ולגוף ולדברים שנמצאים מעבר לזמן ומעבר לגוף, דרך הגוף. אבל אסור לנו לשכוח לשים גבולות, אסור לנו לשכוח את הפרקטיות, אסור לנו לשכוח להיזהר. על יום שני אין לי הרבה מה להגיד, רק לשים לב עם התקשורת, לא להיות קפדניות מדי ולעומתיות מדי. יום שלישי, החל מהצהריים, בוקר כבר נראה נהדר, עם הרבה אנרגיות, לפני זה קצת פחות. יום רביעי, השמש תעמוד במרובה לנפטון. הזמן הזה שהשמש עומד במרובה לנפטון הוא זמן שיכול להביא לפיקפוק עצמי, הוא זמן שיכול להוביל לטעויות, לאשליות, שאנחנו תופסים אותם כמציאות, לשקרים, בדיות, ולא פעם גם חצייה דרך האשליה אל תוך האמת, כלומר קריאה של אותו מסך, מסך אשלייתי ומציאת המציאות הפחות אולי נעימה מאחור. יש פה עניין של אילוזיה ודיסילוזיה, כלומר אשליה והתפקחות שמגיעה כרגע באופן קולקטיבי אל העולם וגם אלינו באופן אישי. אנחנו צריכות מצד אחד להזין לחלומות שלנו, להזין לחזיונות שלנו, לתחושות בטן שלנו, ולפקפק בקיים, ומצד שני עדיין לא לעשות שום דבר ארוך טווח והרי גורל, אלא רק לפקפק, להישאר באותו תהליך פנימי כרגע. ונוס ביום חמישי במשושה לפלוטו. כשוונוס נמצאת במשושה לפלוטו, כל היצרים שלנו, סליחה, לא היצרים, כל הצורך שלנו להיות יצריים, לקבל סיפוק דרך יצריות, דרך אינטנסיביות, דרך מיניות, דרך חקירה פסיכולוגית עמוקה שלנו ושל החיים והבנות יותר אותנטיות ויותר עמוקות, כל הקשר שלנו לגוף, לחושים, לאנשים אחרים הופך להיות יותר עמוק, יותר אינטנסיבי, יותר טרנספורמטיבי, בצורה שמביאה לנו סיפוק, בצורה שמביאה לנו ערך. והלוזים משובח וזה נשאר כמה ימים. השמש יום אחרי זה ביום שישי, שהוא יום די מעצבן בסך הכל, אוקיי? תדעו, יום שישי הוא יום די מעצבן בסך הכל, אבל השמש, כלומר צריך להיזהר מהגזמות ומשפיטת יתר ביום הזה ומחוסר סובלנות, אבל השמש עומדת במשולש למאדים, שזה לאורך השבוע הזה,
בכלל, כמה ימים לפני, כמה אחרי, נותן המון אנרגיה ויכולת לשים מטרות מול העיניים ולהגשים אותן. תחושה של yes we can, של אנחנו יכולים, של כן אפשר. וזה נהדר. זה יכול להיות מצוין בכל מיני מובנים ולחזק אותנו, אבל צריך להיזהר לא להיות אימפולסיביות מדי, לא להגזים, לא להיות נאיביות, פולשניות, לא רגישות וכדומה. יום שבת עצמו נראה מצוין פשוט, במיוחד הלילה, מצוין לאהבה. אני רוצה להגיד לכם שיפתחים קורסים חדשים, יפתחים קורסים חדשים בקבוצות קטנות, אפשר גם בשיעורים פרטיים, של לימודי אסטרולוגיה. אתם יוצאים מהקורס הזה כשאתם יודעות לפתוח מפות עם כל הכלים הבסיסיים, כל הביטחון העצמי שדרוש ועם תעודה. הכל ב-15 מפגשים איתי בזום, יש גם פרונטלי. הכל ב-25% הנחה, גם הקריאות האישיות איתי ב-25% הנחת קורונה. תשתמשו בזה, אני מציעה לכם, אפשר גם בתשלומים באשראי. זה ממש ממש שווה להשקיע בעצמכם עכשיו, ואני פה בשביל זה. אז הנה הגענו לרגע המרגש. שבו אני אקח את הדבר הזה. אז הנה זה קורה. טוב, אז עשינו את זה, לא יאומן. אבל עכשיו אנחנו על הורמונים, אני לא מאמינה שהרגע הזה הגיע, אני מתרגשת נורא. שנים אני רציתי שהרגע הזה יגיע, ואני לא מאמינה שהוא עכשיו הגיע סוף סוף. ותודה שחלקתם איתי את הרגע הזה. אוהבת אתכם, שנחיה הרבה, נצגשג, נתראות.